ברק הזה מסודר. איך אתה יודע? מה אתה אומר? כי בכל סימן כאלה. היו פה הרבה הסברה, היו פה הורים ששמעו על ה-18, והיו פה... הרבה. בואו תוציאו מסמך מסודר. אני חושב שפספסתי אולי אחד קיבוץ אחד בחמש שנים עכשיו, בסדר? אופר, תוציאו מסמך מסודר, שתמכו לקרוא. אין בעיה. מה מסמך שאלות מקריאות ששואלים באספה? זה לא אומר כלום. א', אין בעיה. זה לא אומר כלום. אני רוצה להגיד דבר אחרון על סדר הקליטה עצמו, זאת אומרת, למהות של התוכנית עצמה, שהוא דעתי חשוב פה להבין דווקא מהכיוון שאלית שאלה קודם, אבל הפוך. שדיברה על בעצם העמסת התשתיות על מספר יחסית מצומצם של אנשים. אני חושב שצריך להסתכל על האלטרנטיבה, מה קורה אם היינו עושים הפוך. אם היינו קולטים לצורך העניין את הכדורגל קודם, את המזכירות הישנה והמרפאה קודם, ומה-23 האלה היו יורדים סדר גודל של 14-15 משפחות, והיינו מגיעים למצב שיש לנו לחמניות בערך 8-9 משפחות מה-23 האלה, פלוס כל מיני שומרי מגרשים שהיו מצטרפים על הדרך, נגיד 13-14-15 משפחות בסך הכל. היינו מגיעים, ואני מקווה שלא נגיע לשם, למצב שאנחנו פשוט לא מסוגלים, גם אימונית וגם פיזית, להשלים את שכונת החמניות בכלל, ואם כן, אז באיזו סיטואציה שאנחנו צריכים לממן אותה ברמה של פי חמש ממה שהיינו צריכים לממן במצב הרגיל. אני חושב שזה... לא הבנתי מה אמרת, אופן. אני אסביר. כי באמת פספסתי לך לא משהו. אני אומר שאם סדר הקליטה היה הפוך והיה מתחיל מהפרויקטים הקטנים, כן. אז מתוך 23 המשפחות האלה, סתם בשביל הדיון, 8 היו נכנסות למגרש הכדורגל, היינו נשארים עם 15, עוד 6 היו נכנסות למזכירות הישנה וכולי, היינו נשארים עם 9, כי שתי משפחות היו מממשות את זכותם בינתיים, והגענו לשכונת החרמניות, שזה המקום שנשאר לנו לבנות, עם 9 משפחות שהן לא שמירת זכויות. איתיים. רגע, אז היום יש כבר 23 משפחות, 23 משפחות שכבר נמצאות בחמניות? התוכנית תלויה על ההנחה. רגע, יש. את זה אתם לא אומרים. התוכנית תלויה על ההנחה. את זה לא אמרתי. אמרתם שאולי לא תצליחו להגיע ל-5, אז תבטאו את זה. יאיר אמר שיש, אומרים ככה. לא, הוא אמר באופן כללי, אבל הוא אמר אם בסוף ירשמו 15, נבטל את החמניות. התוכנית תלויה על ההנחה. יהיו 23... לא, אז יש שם רשימה, אני מניע. לא, יש רשימה. מה? יש רשימה. מי יש רשימה? יש רשימה. הזדמנות אחרונה, כי כל מה שנשאר אחרי זה שמירה שלו. אז אנשים יצאו להיכנס להזדמנות האחרונה שלו ולא יפספסו אותה. יכול להיות שזו הנחה שהיא בסוף נגלה שהיא שבויה, אבל... וזה בנים שניים ושלישים. אנחנו רואים גם איזשהו ראשון שפתאום... מה הדבר הזה? זה סביר שזה שניים ושלישים. אה, אני כן. רגע, אני רוצה לגמרי... אני רוצה... רגע, אבל תנו רגע... למה? איך אתה מסביר את זה? אני שומעת ממך שאתה אומר, יש פה לחץ. האם אתם מוציאים את 23 המדרשים האלה בהטבה של 30? יש ככה, אני רוצה לשאול. 23 ועוד 25 שמירת זכויות, זהו, זה ה-33 אחוז, נכון? האם, אוקיי, 25 משפחות רגועות. 23 משפחות פשוט עוד לא רגועות, ואתם רוצים להרגיע אותה, רגע, אני רוצה באמת להבין. אתה רוצה עכשיו לייצר פה שקט של כוחי, של לא יודעת, של כל מי ש... בלחץ, לתת להם את ה-23 המגרשים האלה ב-33%, לייצר פה שקט, ומאותו רגע אפשר לנשום. זאת המטרה שלך, שלכם, לייצר את השקט, לתת להם את ההטבה. אני לא רוצה את השקט. בוא נגיד, אני רוצה עכשיו עוד 5-6 שנים את הרעש. תן להם עכשיו 7 מגרשים, עוד כמה שנים. אמרתי, זאת האלטרנטיבה. אבל אני אומרת, מבחינה של המימוש, ומבחינה של למה לא תיתן להם 91% מילד שני? למה לתת להם? אי אפשר. זה מה שלא הבנתי. קודם לממש את כל השיעור. או שתיקח את הכסף. לא, או שתיקח את השיעור, פליקס. כן, אבל זה לוקח 3 שנים. אז זה ייקח 3 שנים, אם אין לקח 3 שנים לבנות את זה, עד שיתכננו את זה ייקח 3 שנים. מה אתה חושב שביום אחד בונים שכונה? לא. אתה יודע כמה זמן זה לוקח? רגע, אני רוצה... אני לא יודע כמה זמן לקחה
בשכונה שלנו. אנחנו לא דומים. אתם הראשונים. לא, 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 אז מה? אנחנו יודעים כמה זמן לוקחים עליכם. אני רוצה לנסות רגע לסכם ואני גם אענה ללילה. וגם... אחד, מה שאמרת, הוא בהחלט אלטרנטיבה. אבל אתה לא רוצה אלטרנטיבה. אני לא מופיע יותר, בגלל זה אני אקד אלטרנטיבה. לא, בגלל זה אני אקד אלטרנטיבה. היא הדרך החלופית למה שאנחנו מראים פה. אמרתי את זה מראש. אמרתי, אפשר היה להציג תוכנית, אפשר היה, זה בקלפים שלנו. אפשר היה להציג תוכנית, כמו שאמרת, אפשרי. אבל במסגרת השיקולים ומה שנאמר על הלחץ מאותם 23 ועוד אילו שיקולים שהדגשתי פה, הדבר הזה זה בסופו של דבר התוצר שאנחנו חושבים שהוא המיטבי. אני לא אומר שזהו, זה מחר, זה האפשרות היחידה שלנו. אתה אומר, כי ברגע שמצביעים אתה אומר. לא, לא, ברגע שהצבענו זה נגמר. ברגע שיאשרו זה נגמר. אתם לא תחזרו בכם. עזוב את ההצגה הזאת. לא תחזרו בכם. רגע, אני אומר את מה שיובל אומר. זה הסמכות העליונה. אני אומר את מה שיובל אומר, זה נגמר. וצריך לדעת בדיוק על מה מצביעים. זה מה שאני אומר. עוד פעם. מה שיובל אומר, אותו דבר. הכוונה שלנו היא לקחת את הנושא הזה צעד אחד קדימה, לא צעד אחד אחורה. עכשיו, מה לעשות? רוצים להתקדם, צריך להכריע בין אלטרנטיבות. אלה החיים, זה יוצא שחלק מפסידים וחלק מרוויחים. אז הקלפי צריך להביא את זה. אבל אני מסכים עם כל מה שאמרת. אני רוצה להגיד את מה שיובל אומר בצורה יותר ברורה. המשמעות המעשית של אימוץ התוכנית הזאת היא שאותן 23 או כמה שלא יהיה משפחות שהן זכאיות היום, בהינתן המצב היום לשמירת זכויות, זהו, נגמר הסיפור. מי שלא הבין, אני אמרתי את זה 10 פעמים. אין, לא בגלל שאני איש רע, אלא כי בנחשון יש 234 פחות 25, רוצה 23, מה לעשות? אתה רוצה לקחת שקט ורוגע למי שבא לך. לא, עכשיו, אני אומר אותם. אבל בוא לפה, למה אתם כאן הרחוקים? זה בגלל הקורונה. לא, באמת, זה בגלל הקורונה. שאלה, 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 אנחנו לא באנו, עופר? קשה לשמוע אותו מרחוק. הנה, באתי, באתי. זה קשה לשמוע אותו במקרוב. נכון, הוא הסברתי יותר. רמה אישית. פעם בשבוע. כשהתנו לכם, לאלה שעשו שוויית מספויות, את האפשרות לרחוש מגרש 80,000 שקל, ולתת לעצמם את השקט הנפשי, שהבן שלכם יוכל, לפחות בן אחד, תוכל לבנות פה מגרש בקיבוץ, זה היה שווה לך הרבה מאוד, נכון? לא, לא, זה לא שקט נפשי. אל תגיד לי. אני לא צריך שקט נפשי. זה משהו שמגיע לנו. משהו שמגיע לנו, זכויות. בן ראשון מגיע לנו, נקודה. לא שקט נפשי, ולא קטע פסיכולוגי, ולא קטע מנטלי. אני לא צריך שקט נפשי. אני לא צריך שקט, כי אתה לא שומע אותי. אני באתי לפה, אני שומע מצליח. תקשיב, מה שאני אומר, שקט נפשי ברמה הזאת שאתה יודע שהדבר הזה מוסדר. הזכות הזאת שמגיעה לך, כחבר קיבוץ, הוא סדרה. זה שקט נפשי. זה שקט נפשי. אני קורא את זה ככה. תקרא את זה איך שאתה רוצה. קיבלנו את זה. קיבלנו לנו בתור ותיקים לילד ראשון, נקודה. רגע, רגע, רגע. לצעי לא מגיע כלום. לא הייתה רגע. גם לכם מגיע. מגיע לכם. מגיע לכם. לא יודע מתי, אבל מגיע לכם. רגע. אם רוצים לפתוח משהו, בוא נפתח שגם... 91 אחוז, 91 אחוז, 91 אחוז, 91 אחוז, אנחנו... אני לא נגד זה. רגע, למה שלא תהיה בתמונה? למה שלא תהיה בתמונה? למה שלא תהיה בתמונה? אני לא מבין את זה. מה שחבר מגיע בין ראשון. יש לזה בעייתיות של הגידול הדמוגרפי ברמה שאתה תשמור. אם אתה אומר שלי מגיע בן ראשון, לפני שלך מגיע בן שני. מסכים? זה מה שאתה אמרת. זה מה שיש לו. כן. חלפון להיות סודקת. הבעיה בדבר הזה הוא בעיה בכמות הקליטה של אנשים בזמן הקרוב. כעת שלי לפני בעוד... 15 שנה. הלוואי. יותר 25 שנה. אז 25 שנה, בעצם לא תוכל... אתה כבר מדריבה במאה, 40. הצירה בקליטה עד ש... זה לא מחר הצירה בקליטה, זה מה שאני קורא. זה כן, כי אנחנו לא יכולים לקלוט לפני זה. אתה כן יכול לקלוט רגע, אני אגיד לך שני דברים. אתה יכול לקלוט. יובל, אז תגמרו את השיעור. יובל,
ראשון, אנחנו לא יכולים למכור ב-91% עד סוף השיוך. אז תגמרו בשיוך. עכשיו, תגמרו את השיוך. אתה אומר שזה ייקח עוד 3 שנים? דבי, תתחיל לתכנן בינתיים. אף אחד לא אומר שלא יתכננו. עכשיו, רגע, זה מה שעושים. בסדר? זה דבר שעכשיו. אבל אתה מצביע פה על משהו אחר. רגע. דבר שני, מה שאתה אמרת, למי לתת את ההטבה הזאת של 33%, נכון? זאת השאלה. ההטבה הזאת הולכת לפי הרשימה שכבר הוחלט עליה כבר שנים. לא, אני לא חושב. כן. זה הולך בין ראשון ואחרי זה בין שני ואחרי זה בין כוכבית. לפי התקנון. ולפי זה, זה הולך. זאת אומרת שעכשיו אי אפשר לפתוח את זה עוד פעם ולהגיד לא, עכשיו אנחנו ניתן לבן כזה ולא לבן אחר. כבר דנו על זה וכבר נשמע שמול את זה וכבר... זה כבר עבר, די, אי אפשר עוד פעם, זאת דעתי. אבל דיוויד, אנחנו רצינו בסך הכל, מה שאני, אני מדבר בשם עצמי, חושבת, לרווח. ולרווח זה אומר, בואו נרגיע ב7 מגרשים, 10 מגרשים, נצמח לאט לאט, לא צריך פה באטרה, ואז יכול להיות שמי שיש לו כבר בן ראשון פה, אבל רק עוד 5-6-7 שנים ירצה את הבן השני שלו, תהיה לו את האופציה. אבל מה קרה עכשיו? זה נפתח עכשיו, 23 מדרשים, עכשיו שזה ברור שזה לוותיקים יותר עם הבן השני ואולי השלישי. אתם לא רווחתם את זה. אוקיי. אז אני אגיד לכם פה בעיה. ואני אגיד לך עוד דבר, דיוויד. לפני שאתה אומר, תקנון הקליטה לא התייחס ספציפית להטבה של 33%. אתם לא אומרים... תקנון הקליטה התייחס לסדר לקבל מגרש לפי תנאים שיקבעו על ידי המינהל.